אנחנו חיים בתוך עולם, לעולם הזה יש תכלית, יש סיבה, למה הוא בא, מה בשביל מה. כל הדבר היפה הזה, לשם מה הוא בא. אז על הדבר הזה יש לנו משנה במסכת אבות, המשנה האחרונה. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא לכבודו. שנאמר, כל הנקרא בשמי ולכבודי בראתי ויצרתיו אף עשיתיו. כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא, הוא ברא לכבודו. והמשנה מביאה פסוק, מאיפה יודעים את זה? כל הנקרא בשמי ולכבודי בראתי ויצרתיו אף עשיתיו. ואומר, השם ימלוך לעולם ועד. אבל המשנה מביאה עוד פסוק, השם ימלוך לעולם ועד. מי שלומד גמרא יודע שכשיש משנה או ברייתא שמביאה הלכה או איזושהי אמרה, מביאה מקור לזה מפסוק. די בפסוק שיש מקור. אבל אם המשנה מביאה ואומר עוד פסוק, זה אומר שגם אם תשאל איזו שאלה על הפסוק הראשון, הפסוק השני ודאי ככה אומר. זה מחזק את הדבר. זאת אומרת, כשאנחנו שרואים כאן במשנה, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא לכבודו, הפסוק שאפשר ללמוד את זה, מאיפה יודעים שכל מה שברא השם, זה לגלות אותו, שנאמר השם ימלוך לעולם ועד. זאת אומרת, כל מה שיש כאן זה לגלות את מלכותו של בורא עולם. אנחנו חיים בתוך עולם שכשאנחנו, כל אחד מאיתנו, רואה את עצמו בראש ובראשונה. את עצמו, אחרי זה את המשפחה שלו, אחרי זה את הקבוצה שלו, את העם שלו. אבל כל זה לא בא בשביל זה. באנו לכאן כדי לגלות שיש מישהו אחד, נוכח נפקד, נוכח שלא לא מתייחסים אליו. לגלות שיש בורא לעולם. לגלות שיש בורא לעולם ובכל פרט. ולומדים את זה מהשם ימלוך לעולם ועד. איפה כתוב השם ימלוך לעולם ועד? איפה הפסוק הזה מופיע? איפה המקור שלו? בתורה, איפה זה מופיע? אז זה שירת הים, זה הסוף של שירת הים. תביאימו ותתאימו בער נחלתך, מכון לשבתך פעלת השם, מקדש השם כוננו ידיך, השם ימלוך לעולם ועד. שירת הים זה בסוף יהיה מקום השראת השכינה, והשם ימלוך לעולם ועד. וזה אנחנו אומרים את זה בתפילה כל יום. שירה חדשה שיבחו גאולים לשמך על שפת הים. שירה חדשה. יחד כולם הודו והמליכו ואמרו, השם ימלוך לעולם ועד. בתפילה אנחנו מזכירים את זה. שכל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא לכבודו. העולם נברא בשביל לגלות את אלוקים. וזה נאמר בשירת הים. כל יציאת מצרים מתגלגלת, היא מגיעה לאן? לרגע שעם ישראל כולם אומרים, יש בורא לעולם. השם ימלוך לעולם ועד. אנחנו בתפילה חוזרים על זה. וכאן אני רוצה להתחבר לדברים שכבר דיברתי איתכם בעבר. בתפילה זה נקרא, יחד כולם הודו והמליכו ואמרו. הודו. השם ימלוך לעולם ועד. מה פירוש המילה הודו? ההודו כאן לא כך ברור. אנחנו משתמשים בדרך כלל בביטוי, להודות זה להגיד תודה. יחד כולם הודו והמליכו ואמרו, אמרו תודה והמליכו. בשירה לא כך, אנחנו לא שומעים שם כוח תודה, אלא יותר מספרים על מה שהיה. אבל זה הנושא פה. הנושא פה הודעה. יחד כולם הודו והמליכו ואמרו. יש שתי צורות רגילות בעברית, יש אמת שלוש צורות, אבל אנחנו משתמשים בדרך כלל בשגרה, בשורש ה' ו' ד' הוד, כאו הודעה, תודה, אני מודה על משהו, או אני מודה ש, אני מודה בעובדה, אני מודה, אני השם. אני מודה, כך היה. זה לא תודה, אלא אני מודה בעובדה, אכן כך היה. הודעה משמשת כתודה וכהודעה בדבר, או אם תרצו נקרא לזה הודעה והודעה. להודות על דבר, או להודות שהדבר היה. תודה והודעה. והודעה. במקור של זה, זה בעצם אותו שורש. כדי שאני אגיד תודה למישהו, אני קודם כל צריך להודות בזה שהוא נתן לי משהו.
בדרך כלל, מתי אנחנו לא אומרים למישהו תודה? אומרת, שמה, הוא נתן לך את זה, הוא שם פה את הכיסא. תגיד לו תודה. איזה שם כיסא? הוא שם את זה לעצמו בכלל. אני לא מרגיש שקיבלתי משהו. כשאני לא מרגיש שקיבלתי משהו, אני לא מרגיש שאני צריך להגיד תודה. אז לפני שמגיעים לתודה, קודם כל צריך להודות בכלל שקיבלתי משהו. ההודעה בדבר קודמת להודעה על הדבר. ברור מה שאנחנו אומרים? ולכן זה השורש המשותף של הודעה והודעה. יש עוד שימוש לשורש הזה, שהוא קשור כמובן, אבל זה לא נדבר עליו היום. יש דבר שנקרא הוד. הוד והדר לבשת. הוד. הוד זה אותו שורש של הודעה והודעה. אנחנו מוצאים את זה אצל יהודה. אמר רבי תנחום בר חנילאי, כשהוכיח יעקב את ראובן ושמעון, נתחיל זה בסוף. כשהוכיח יעקב את ראובן ושמעון, ראובן בחורי אתה, כוחי וראשית אוני, יתר שאת ויתר עוז, פחס כמיים אל תותר, כעלית משכבי אביך, אז חיללת יצואי עלה, שמעון ולוי אחים, כלי חמאס מחירותיהם, בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם על אחד כבודי, כי באפם רק גושור. מוכיח את הבנים שלו, ראובן, שמעון, לוי. הוריקו פניו של יהודה. יהודה זה הבן הרביעי, נכנס ללחץ. הוריקו הכוונה החביר, פחד. ונתיירה שלא יוכיחו במעשה תמר. יעקב ייתן לו עכשיו תוכחה על מה שהיה עם מעשה תמר. מיד קראו ופיסו. יעקב קורא ליהודה. יהודה, אתה יודוך אחיך. ידך בעורף אויביך. אתה יודוך אחיך. זה שאמר הכתוב על ידי אסף, זובח תודה יכבדנני. מקרא זה לא אמרו, אלא כנגד צדיקים שכובשים את יצרם ומודים במעשיו. שכל המודה במעשיו זוכה לחיי העולם הבא שנאמר, זובח תודה יכבדנני. יהודה במעשה תמר הודה. ויאמר יהודה צדקה ממני. יהודה בא והודה. הוא לא אמר תודה לתמר, אלא הוא הודה על הדבר. הוא אמר, הוא הודה, את צודקת, את מעוברת ממני. הוא לא ידע את זה בהתחלה. הוא חשב שהיא זינתה. היא אמרה, לאלה אשר יראתה את הפתיל ואת החותמת, לאלה אשר אלה לא, אני הרע. אז הוא אמר, יהודה הכיר את זה, הקרנה. הוא הכיר את זה, הוא אמר צדקה. צודקת. הוא הודה על הדבר. על זה אמר לו יעקב, יהודה, אתה יודוך אחיך. הוא בן רביעי. אבל כולם באים ומקבלים את מלכותו עליהם. לא יסור שבט מיהודה ומחוקק בן רגליו. כל עם ישראל יודעים. מלך זה בבית דוד. זה לא משנה מאיזה שבט. כל השבטים יודעים. מלך המלכות זה שיהודה. וכן אתה מוצא ביהודה שהודה במעשה תמר. הוא הודה, הוא הודה. אז אצל יהודה אנחנו מוצאים את השורש הודעה, וזה השם שלו, יהודה. לאה, אומרים חז"ל, זה מדרש אחר. תפסה בהודיה. עמד זרעה בהודיה אחריה. היא אמרה, הפעם הודה את השם. ליעקב היו ארבע נשים. והאימהות היו נביאות, והם ידעו שיעקב עומד להוליד י"ב שבטים. ארבע נשים, י"ב שבטים. זה אומר שכל אחת מולידה שלושה שבטים, שלושה בנים. לאה הולידה, ראובן, שמעון ולוי. ועכשיו היא מולידה את הבן הרביעי. בבן הרביעי היא אמרה, אתה הודה את השם. אז היא הודתה. ואנחנו מבינים מה זה הודתה, אמרה תודה. כי היא קיבלה יותר מחלקה. חלקה היה בעצם היה שלושה, עכשיו היא הולידה בן רביעי. היא אמרה, הפעם הודה את השם, יהודה בנה אחריה, יהודה אתה יודוך אחריך. האחים יודו לך, יודו זה לא יגידו תודה ליהודה, אלא הם יודו שהוא המלך. ויהודה הודה. אבל ההודעה שלו זה לא ההודעה של לאה, לאה אמרה תודה. יהודה הודה באשמה, זו הודעה אחרת. דוד, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. דוד המלך הוא צאצא של יהודה, הוא גם כן מודה. דניאל, מצלה ומודה, מתפלל ומודה.
שורש ההודעה הוא אחד. בעצם, כדי להגיע לתודה, צריך קודם כל להודות בדבר. לאה הודתה על הדבר. היא הבינה, יש לי פה ילד אחד יתר. אני הייתי אמורה להוליד שלושה. אז היה ברור לה שהילד הרביעי, זה מתנה כבר, זה לא מחלקה. אשר על כן היא הודתה, אבל קודם להודיה הייתה הודעה בדבר. היא הודתה. היא הולידה את יהודה שהוא יודע להודות. ומלהודות בדבר, מודים על הדבר. הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו. אתם יודעים כשאנחנו אומרים את המילים האלה. מה זה הודו להשם כי טוב? מה אנחנו בעצם אומרים פה? הודו להשם שהוא טוב? אנחנו מודים לו שהוא טוב? או אנחנו מודים להשם שהוא עושה לנו טוב. הודו להשם כי טוב, כי טוב לנו. והכל מאיתו יתברך. מה הכוונה הודו? הודו להשם כי טוב, שהוא טוב. הודו להשם שהוא טוב. או הודו להשם שהוא עשה לי טוב. קיבלתי. לכאורה הדבר הזה תלוי. מה זה ההודו? אם ההודו כאן זה להודות בדבר. להודות, אני מודה. אז אני מודה, אנחנו צועקים ואומרים, הודו להשם כי טוב, יש טוב אחד בעולם, זה הקדוש ברוך הוא. כי לעולם חסדו, כל הזמן חסדים, כל הזמן חסדים. אין טוב יותר ממנו, אנחנו מודים בדבר. אבל אם ההודו זה תודה, לא הודעה בדבר, לא שאנחנו עומדים בבית כנסת וצועקים כולם ביחד, אנחנו מודים, יש טוב אחד בעולם, בורא עולם. בורא עולם הוא טוב, לעולם חסדו, כל החסדים. או שאנחנו לא, אנחנו אומרים תודה, הודו להשם, תודו להשם, תגידו תודה, כי טוב, טוב לך, תראה מה שיש לך, מה קיבלת. השאלה, מה זה ההודו? אם ההודו זה הודעה בדבר, אז זה שהשם הוא טוב. אם זה הודיה, אז זה על הטוב שמגיע אלינו. על הפסוק, זה גם מופיע גם בתהילים וגם בדברי הימים. הודו להשם, קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו. תסתכלו בתרגום יונתן בן עוזיאל. איך הוא מתרגם הודו להשם? תודה? לא. שבחו קדם השם. תהללו. להלל זה להודות על הדבר. להגיד, יש דבר כזה. להגיד, להודות בדבר, לשבח. לשבח. הרד"ק אומר, הודו להשם קראו בשמו. התרגום יונתן, זה יבד לכם מתהילים. אבל בדברי הימים, הרד"ק אומר, מה זה הודו להשם קראו בשמו? להודות דרך השם. הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, תודו בזה. תודו שיש מנהל העולם. יש בורא לעולם, אדון הכל, זה הוא, הוא מנהל את הכל. כמו, ויקרא שם אברהם בשם השם. אברהם אבינו מפרסם את האמונה באלוקים. מפרסם את האמונה, אומרים לו, תודה רבה על מה שנתת לנו לאכול אברהם. ואברהם, אל תודו לי, יש בורא לעולם, הוא זן ומפרנס לכל. יש בורא לעולם, הוא מגלה את שמו, ויקרא אברהם בשם השם. הודו להשם, קראו בשמו. ההודעה, הבסיס שלה, ברור שתמיד צריכים להגיד תודה בלי סוף לבורא עולם. אבל בסיס התודה נמצא קודם כל, תודה שמה שיש לך זה לא אתה, זה לא כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיים הזה. אלא בורא עולם בחסדו, יש בורא לעולם, הוא מנהל. הוא מנהל, הוא עושה כאן הכל. יש פה בוס, הבוס שמה. זה מה שאנחנו אומרים בתפילה, כן? כל תפילת 18 מתכנס לאן? למודים. יש לנו שלוש ברכות ראשונות. מגן אברהם, אתה גיבור מחיי מתים, אתה קדוש. אחר כך יש בקשות. אתה חונן, שיבנו, סלח לנו. בסוף בסוף, לאן מגיעים? מודים אנחנו לך. מודים. כשאנחנו אומרים מודים אנחנו לך, אז בדרך כלל רגילים לכוון כאן מודים, אנחנו אומרים תודה. אבל כשמסתכלים במילים זה לא כל כך מסתדר, כי אנחנו אומרים, מודים אנחנו לך שאתה הוא השם אלוקינו ואלוקי אבותינו. אנחנו מודים, תודה שאתה השם, שאתה הקדוש ברוך הוא. זה לא, מה התודה פה? התודה פה לא כל כך מסתדר. הפירוש היותר מסתבר, יש כאלה שמסבירים את זה ככה. וזה בקלות אפשר להסביר את זה. אבל אבל ההסבר מאוד מתקבל שהמודים אנחנו לך זה, אנחנו עומדים ומכריזים, אנחנו מודים בעובדה.
בורא עולם, אתה הכל. מודים אנחנו לך שאתה הוא השם אלוקינו. אתה אדון הכל. אתה מנהל את הכל. אתה אבא אלוקים שלנו. צורנו, צור חיינו, מגן אישנו. אתה הוא לדור ודור. אתה הכל. הכוח שלנו, העוצמה שלנו. מה מחזיק אותנו? בורא עולם זה הכל אתה. אנחנו מודים בזה. ולכן נודה לך ונספר תהילתך. פה מגיעה התודה. אשר על כן אנחנו מודים לך על זה. נודה לך ונספר תהילתך. המודים הראשון זה הודעה בדבר. המודים השני זה, אנחנו עכשיו אומרים תודה רבה. קודם כל מודים על, מודים בעובדה, הכל זהו. אני כלום, אפס, שום דבר. וזה מגיע, כשמסתכלים על התפילה, הרי התפילה לכאורה היא בנויה הפוך. ילד מגיע מבקש משהו. נותנים לו. אחר כך הוא מגיע לבקש עוד הפעם. אומרים לו, קודם כל תגיד תודה על מה שקיבלת מקודם, אחרי זה תבקש. קודם תודה, אחרי זה, לא מבקשים ואחרי זה אומרים תודה. קודם כל אומרים תודה על מה שהיה. עכשיו מבקשים. אנחנו בתפילה, אנחנו קודם כל מבקשים, ואחרי זה אומרים תודה. הרי התודה על מה היא מגיעה? שימו לב. בבקשות אנחנו מבקשים את מה שיש לנו ואת מה שאין לנו. מה שיש לי אני לא צריך. אני מבקש מה שאין לי. בסוף ה-18, כשאני אומר תודה רבה, אני אומר תודה על מה שאין לי, אני אומר תודה על מה שיש לי. אז קודם כל תגיד תודה על מה שיש לך, עדיין חסר לך דברים, בוא תבקש, בוא נפתח את זה, מה אתה צריך עכשיו? עוד משהו? אז בורא עולם, קודם כל תודה רבה על מה שיש. אחרי זה בוא נבקש על מה שאין. בתפילה אנחנו עושים את זה הפוך. אנחנו קודם מבקשים את מה שאין, ובסוף נזכרים להגיד תודה על מה שכבר יש. ההיגיון היה אומר הפוך, צריך לעבוד. אבל לא, זה בדיוק הדבר. כשבן אדם מגיע, וזה עומק גדול מאוד בחז"ל, זה כל עניינה של התפילה. בתפילה אנחנו מבקשים ומבקשים, אמרנו את זה המון פעמים כאן במשך השנים, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אנחנו מבקשים בקשות. בשביל מה אנחנו מבקשים את הבקשות האלה? בורא עולם לא יודע שאין לי? בטח שהוא יודע. מה, אולי הוא שכח? נה, יודע הכל. אולי אני מבקש כדי שידע, הוא יודע שאין לי, אבל הוא לא יודע שאני רוצה. גם את זה הוא יודע. אז הוא יודע שאין לי, והוא יודע שאני גם רוצה. אז אני מתקשר אליו, הלו, אני צריך את זה. אני יודע. אני יודע שאתה רוצה. עוד לפני שביקשת, אני יודע שאתה רוצה. אז מה זה הטלפון הזה? 3 פעמים ביום שהגע את בורא עולם על מה? יותר מזה, אם מגיע לך, אם מגיע לנו, אז נקבל. ואם לא מגיע לנו, גם אם נבקש, לא נקבל. לכאורה. אז מה העניינה של התפילה? התפילה היא באה לעורר בנו ממי מבקשים, ממי שיכול לתת. ממי אנחנו מבקשים? אף אחד מאיתנו לא חושב לגשת לאיזה סטנדר ולבקש ממנו בריאות. הסטנדר תחת בריאות, אז רופא. אידיוטי עשה דבר כזה, תשוגה. אם מבקשים ממישהו משהו, זה אומר שבידו לתת את המשהו הזה. הברכות, כן? אדם, אני רוצה את זה, ואני רוצה את זה, ואני רוצה את זה. זה מחדד בתוך האדם, ברור להם, אצלך הכל, אצלך הכל, אצלך הכל. כשגמרנו לבקש על הכל, בא כל, מי כל כל, כל הבקשות בעצם נמצא שם, הרמב״ם כותב, כל מה שבן אדם אי פעם היה צריך. כל עם ישראל מה שצריך, כל העולם מה שצריך, הכל נמצא בתוך תפילת 18. בין שאנחנו מבינים, בין שלא. כל הבקשות, אין צורך להוסיף שום דבר. הכל בפנים. הכל נמצא בפנים. גמרת לסגור, סגרת את כל הפינות. זאת אומרת, בעצם כל התפילה, כל הברכות, כל הבקשות, הן בעצם הודעה אחת גדולה. בעולם הכל אצלך. הבריאות, הפרנסה, החוכמה, הסליחה, הכל אצלך, הכל אצלך. אין לי מישהו אחר לפנות. אחרי כזו עבודה שהאדם את זה ואת זה, את זה אני רוצה ואת זה אני רוצה, הכל סגר את כל העולם, כל מה שהוא רוצה, והכל הוא נכנס לראש חזק חזק, הכל אצלו, בורא עולם, בורא עולם, בורא עולם. עכשיו אתה מספיק בשל לבוא להגיד, מודים אנחנו לך שאתה הוא השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, צור חיינו, מגן אישנו, אתה הוא לדור ודור. עכשיו זה בשל, זה מבשל, התפילה היא כולה מבשל, מתגנת אותנו. להגיע לתכלית שבסוף לצעוק, יש בורא לעולם, הוא הכל. אבל הפעם צועקים את זה, עבדנו על זה, בנינו את זה, כל התפילה בנתה את זה. כל התפילה בנתה את זה. ההודעה הזאת, כן, תפילת 18, שהיא מתכנסת בסוף למודים אנחנו לך, זה התכלית של כל הבריאה. להודות,
השם ימלוך לעולם ועד, יש מלך לעולם. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא לכבודו. כשבן אדם מגיע ואומר, ברור עולם, אני לא מרגיש טוב, תרפא אותי, אז בעצם האדם הזה עומד וצועק, יש בורא לעולם. אם יש רפואה בעולם, היא נמצאת אצלו. הוא גילה בורא עולם בעולם. הוא מקיים את כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא לכבודו. המחלה, לגלות שיש בורא לעולם, שהוא רופא חולה עמו ישראל. אני החולה, מגלה שיש בורא לעולם. הכל מאוד פשוט. על הדבר הזה אנחנו מחויבים. אנחנו אומרים את זה בשבת. נשמעת כל חי, תברך את שמך השם אלוקים. על כן, איברים שפילגת בנו, ורוח ונשמה שנפחת באפינו, ולשון אשר שמת בפינו. הן הם יודו, ויברכו, וישבחו, ויפארו. היודו כאן זה שוב להודות בדבר, ומלא להודות על הדבר. כמו שבתפילת 18, מודים אנחנו לך שאתה השם אלוקינו. לא על, על שאתה השם אלוקינו. זה לא תודה על שאתה אלוקים. אלא אנחנו מודים שאתה אלוקים. ולכן נודה לך ונספר תהילתך על חיינו המסורים בידיך, ועל נשמותינו הפקודות לך, ועל ניסיך שבכל יום עמנו. פה יכולה לבוא ההודעה על כל מה שיש לנו, אנחנו מודים, הכל זה אתה, אני כלום ושום דבר. המעמד הזה של תפילה, אתם יודעים שרב חיים בריסקר, הוא אומר שיש כוונה מעכבת בתפילה, כוונה מעכבת. הוא מדייק את זה בלשון הרמב״ם, מהרמב״ם הוא מוציא את זה. שאדם בתפילה צריך להרגיש שהוא עומד לפני מלך מלכי המלכים. אם אדם עומד בתפילה והוא לא מרגיש שהוא עומד לפני המלך, אלא הוא חושב שהוא עומד מול הסידור, מול הסטנדר, לא יצא ידי חובת תפילה. כל התפילה עניינה לעורר מחשבות, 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 דרך הבקשות, דרך ההודעות, דרך כל הדברים האלה. שאתה עומד מול מלך, אם כל יום אתה הולך, אתה נוסע, אתה מברבר, משתגע, אתה רואה הכל חוץ מבורא עולם, יש רגע שעוברים, עוצרים את הכל. בוא עכשיו, בוא דבר איתו, דבר עם אילת האילות, סיבת הסיבות, בוא דבר איתו. צריך לומר הרמב״ם, אומר הרב חיים בריסקר, הוא מדייק את זה ברמב״ם. זה כוונה מעכבת בתפילה להרגיש, דע לפני מי אתה עומד, לפני מלך מלכי המלכים. אתה עומד בפני המלך, מדבר איתו, מדבר איתו. אז הן הם יודו שכן חובת, כן ככל פה לך יודע וכל השאר לך תשווה, שכן חובת כל היצורים לפניך, זה חובה. זה לא איזה פריבילגיה, זה לא איזשהו לוקסוס. בא לך, יאללה, בוא תגיד תודה. לא. שכן חובת כל היצורים לפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, להודות, להלל, לשבח. זה חובה, מחויבים. וקורבנות, כן, אלה שזוכים להגיד קורבנות. לפיכך אנחנו חייבים להודות לה. ולברך ולקדש ולתת שבח והודיה לשמך. להודות לך, להודות, והודיה. הודאה והודיה. חייבים. זה לא עושים פה טובה למישהו. בשביל זה באת לעולם. כי כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו לא בראו אלא לכבודו לגלות שיש בורא לעולם. קרא לכם את הרמב"ן, הבאנו אותו בחורף, דיברנו עליו. וכוונת כל המצוות. בשביל מה יש מצוות? כל כך הרבה מצוות. שיגעו אותנו. מהבוקר עד הלילה. מה זה עד? גם איך לישון יש הלכות. לראשון הצד ימי, שמאל, תקום על צד ימי. ולא לשכב על הבטן ולא על הגב. תן לישון, לפחות לישון קצת שקט. ההלכות הם כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. מה רוצים מאיתנו? מה הבעיה? בעולם לא יכול לשחרר קצת אחרי ויתת לנו לישון על איזה צד שנרצה. מה הבעיה? איפה בדיוק הבעיה פה? למה צריכים לישון ככה ולקום ככה? מה הוא רוצה מאיתנו? זה התעללות בחסרי ישע. ממש. אבל לא, זה מאוד פשוט. מאוד פשוט. אתה הולך לישון, לישון והיה לשכוח מהכל, אין לשכוח מהכל. אדוני, יש בורא לעולם. בוא תראה לי שגם כשאתה הולך לישון ואתה כביכול לא בשליטה, לא בקונטרול, אתה הולך לישון. אבל אתה לא שוכח שיש בורא לעולם. תן משהו, משהו שיזכיר לך, שגם כשאתה ישן, אתה אולי ישן, אבל בורא עולם ער. יש בורא לעולם, יש צורה גם איך לישון. זה לא התעללות. ההפך, זה התרוממות. אתה הולך לישון, אתה הולך לישון חביבי עם בורא עולם, בורא עולם בעולם. אתה יודע את זה? אז יש גם צורה אחרי ישנים. אין בלי זה. אתה אדם כל הזמן, גם כשהוא ער, בן ער, בן ישן, אדם צועק, יש בורא לעולם, במעשים שלו, כוונת כל המצוות. אדם משועמם קם בבוקר הולך להתפלל, חסר לך מה לעשות בחיים, רק הולכת עכשיו שעה לבזבז. מה? למה? מניח תפילין? זה יקר תפילין, לא חבר על הכסף, אפשר לחיות בזה עניים. אבל כשבן אדם מניח תפילין על הראש,
הרי אין שום סיבה הגיונית לעשות את זה, חוץ מזה שברור עולם ציווה לעשות את זה. אז כשאדם מניח תפילין על הראש, זה לא משנה אם עכשיו הוא בראש שלו, הוא עוד בחלום של הלילה, הוא עוד לא יתעורר בכלל לבן אדם. הוא יתעורר בעזרת השם בארוחת בוקר. אבל עד אז הוא עדיין ישן. סטטוס ישן, אבל עם תפילין על הראש. מה הוא צועק? הוא צועק יש בורא לעולם. הרי למה אני עושה את זה? שאל אדם, למה אתה מניח תפילין? למה זה למה? חייבים, מה יש ברירה? מי חייב אותך? מה זה מי? יש אלוקים, יש תורה, מה חייבים? קשרת המלאות, לא? ככה כתוב, דתי, לא? זאת אומרת, אדם שמניח תפילין, מה הוא בעצם אומר? יש בורא לעולם. אדם שמקיים מצווה, אין שום היגיון לקיים מצוות חוץ מזה שיש מי שציווה אותם. אם יש מלך, יש חוקים. כשאתה מקיים את החוקים, אתה בעצם אומר, יש מלך. כוונת כל המצוות, אומר הרמב"ן. כל המצוות שנאמין באלוקינו ונודה אליו שהוא בראנו. כוונת המצוות, אדם עושה מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה, הוא צריך לשאול את עצמו, למה אני עושה את זה? למה? כי יש בורא לעולם. זה הכוונה, לכן קיבלנו מצוות. על ידי המצוות אדם מראה, מיישם בפועל, הוא מראה שיש בורא לעולם, שנאמין באלוקינו ונודה אליו. נודה זה לא תודה, תודה שהוא ברא אותך. הוא הבעל הבית, לא אתה, אתה לא עושה מה שאתה רוצה, יש כאן בעל הבית. והיא כוונת היצירה, ולכן בורא עולם ברא את היצר את העולם. שאין לנו טעם אחר ביצירה הראשונה. ואין כלעליון חפץ בתחתוניים משהו ברא אותנו, מלבד שידע האדם ויודע לאלוקיו שבראו. שאדם חי בעולם הזה, שקוע עד למעלה ראש בכל השטויות והאבלים של העולם, אבל הוא כל הזמן מזכיר לעצמו. לא, לא, אבל הכל שטויות, יש בורא לעולם. הכל שטויות, חוץ מזה הכל שטויות, יש בורא, יש בורא, יש בורא. בשביל זה בראו אותך. שכל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, זה שאדם יודע כל הזמן את כל השגעת והטרפת שסביבנו, להזיז הצידה, להזכיר לעצמו בורא עולם, אני איתך, אני איתך. אני לא הולך שבי אחרי מה שהולך פה. לא מעניין אותי. אני יודע את האמת. יש רק דבר אחד, בורא לעולם. זה הכוונה. וכוונה תורממות הכל בתפילות. למה צריך להגביע הכל בתפילה? מה, בורא עולם חירש? מה, הוא לא שומע בלחש? למה צריך להרים כל בתפילה? כוונת בתי הכנסיות. למה צריך תפילה במניין? מרן אומר שזה טוב להתפלל במניין. למה? קרוב השם לכל קורם לכל אשר יקראו באמת. הוא לא ידע שיש כזה פסוק. שם, כל מקום. הוא ידע פה, ידע, מרן ידע את זה. חז"ל ידעו את זה. אז למה צריכים להתפלל בית כנסת? וזכות תפילת הרבים, בתי כנסיות, זכות תפילת הרבים, זה שיהיה לבני אדם מקום יתקבצו ויודו לכל שברעם וימציאם ויפרסמו זה ויאמרו לפניו בריאותיך אנחנו. היום זה מאוד פופולרי, הפגנות, אלה מפגינים בעד זה, אלה מפגינים בעד זה. אני יש לי אקזיט. זה הרבה בלגן ההפגנות האלה, חוסם כבישים. אני בעד, הפגנה של מיליון. מיליון איש יישארו בבית, כל אחד בסלון יעמוד עם דגל ויפגין. יש שקט. מי שרצה לנסוע עיסה, מי שזה, וההפגנה תתקיים, מיליון איש. אם זה יעשו ככה, יש 2 מיליון. אבל אין לזה שום אפקט. זה דפקט, זה לא אפקט. אין שום דבר. ההפגנה, הכוונה היא שאנשים כולם באים ביחד, ועושים פעולה. להישאר ביחיד ולהתכוון בלב שאני מפגין, זה לא הפגנה. ההפגנה זה שכולם מתקבצים ביחד, וצועקים, אנחנו בעד זה, אנחנו בעד זה, אנחנו נגד זה. כשיש בית כנסת, בונים בניין, לא חבל השטח? לא חבל? יפה, מפואר. אפשר להכיל, תמיד יש את האלה, אפשר להביא להכיל לשפיות של אנשים רעבים. איך תאכיל אותם? אתה עושה לי נדרשת יקרה בית כנסת? למה? לא חבל על הכסף? בונים בית כנסת גדול, מפארים, למה? יש קהילה גדולה, הקהילה הזו אומרת, יש מקום התכנסות, 3 פעמים ביום הולכים להפגין. הפגנה. מה הפגנה? יש בורא לעולם. עומדים שם ומדברים. אם מדברים למישהו, סימן שיש מישהו שאמור לשמוע, יש בורא לעולם. וזו הפגנה חשובה, עושים שם תפאורה יפה, בית השם. זה מקום שכל מי שעובר, מה זה פה? פה יש אנשים שמתקבצים כמאמינים שיש אלוקים בעולם, אז הם בנו לו בית יפה, לשמוע, מכבדים אותו. זה בית כנסת. רוממות הכל בתפילה, הקדוש ברוך הוא שומע גם תפילה בלב. אבל העניינה של התפילה זה, שבאים ואומרים, אתה רואה, אני מדבר, עם מי אתה מדבר? אתה מדבר עם עצמך? לא, אני מדבר עם בורא עולם, הוא שומע אותי, אני מדבר אליו. אנחנו באים וצועקים, יש בורא לעולם, זה עניינה של התפילה. ככה הרמב"ן כותב. זה שיהיה לבני אדם מקום יתקבצו ויודו. מוסרים מודעה כל יום, לאן אתה רץ? בית כנסת, מה איבדת שם? לא, עכשיו לוקחים הפגנה. מה צועקים שם? בעד מה? בעד בורא עולם. זה
שתי הפגנה. יש טקסט מה אומרים, הכל מסודר בהפגנה הזאת. ויודו לכל שברעם, וימציאם, ויפרסמו זה, ויאמרו לפניו בריאותיך אנחנו. וזה דבר שהוא, זה כוח אדיר. אני אומר לכם את זה תמיד, זה דבר שהוא מרגש, מרגש לחשוב על זה. לפעמים אדם אומר לעצמו, אני זכיתי, ואני יושב, ואני לומד, ואני מבין דבר או שניים. אבל יש כל מיני אנשים מבוגרים, זקנים, שלא זכו, לא היו ב... לא למדו בישיבה או בחיידר, הם לא יודעים כלום, אבל הם מקיימים מצוות. הם לא יודעים, לא יודעים, מצוות צריכות כוונה, מה כוונת המצוות, הם לא יודעים, לא יודעים, הם עושים, עכשיו אמא שלהם עשתה, אבא שלהם עשה, וגם הם עושים. אתה אומר, אין לזה שום טעם, אין להם שום כוונה בזה, הם לא יודעים כלום, כמו רובוטים הם עושים, ככה עשו אצלהם, ככה הם עושים. אז מה הערך יש לזה? אין לזה שום ערך. יש לזה ערך עצום. אומר לנו הרמב"ן, כל המצוות, זה מה בא להגיד? יש בורא לעולם. תשאל את האישה הזאת, את האיש הזה. סליחה, אדוני, סליחה, גבירתי. משעמם לך בחיים, מה את עושה עכשיו? מה כמה צריך לעשות? מי צריך? למה צריך לעשות ככה? מה זה למה? כתוב בתורה. זהו. היא צועקת, יש בורא לעולם, אני מבינה, לא מבינה, אני בדבר אחד אני יודעת, ככה חייבים, יש בעל הבית, יושב שם למעלה, והוא אמר, ככה לעשות, נקודה, סוף פסוק. וכוונת כל המצוות, אומר הרמב"ן, שאנשים יודו לבורא עולם שנאמין באלוקנו ונודה אליו שבראנו. יש בעל הבית לבירה, זה צעקה אדירה. וזה תופס מהגדול שבישראל עד הקטן ביותר שבישראל. כולם צועקים את הצעקה הזאת. כמובן שזה לא סוף פסוק, עכשיו יש כוונות המצוות וזה, ולהתעלות וללמוד ולהחכים ולעשות, אבל במעטפת כולם עושים טוב, טוב מאוד, פוגעים בדבר כמו שצריך. וזה דבר שהוא נפלא, דבר שהוא כוח אדיר של עם ישראל שמקיים את התורה והמצוות. יש פיוט שאומרים אותו ביום כיפור, אני לא יודע אם הספרדים אומרים את זה, אצל האשכנזים הפיוט הזה קיים, אומרים אותו בתפילה. זה פיוט שמדבר על בורא עולם. וזה הולך, נקרא לכם את המילים. אשר אימתך, אימתו של בורא עולם, נמצאת, איפה? בהמון מלאכים, בהילוך מחנות, בוועד אלפים, בבקח רבבות, ומורחה עליהם, בשמיים, יש צבאות של מלאכים, אין סוף, ריבי רבבות, מה? והמלאכים האלה הם מאוד מאוד יראים מבורא עולם, הם מודעים לקיומו, לא כמונו שאנחנו מצפצפים, הם מודעים לזה חי, והם יראים מפניו. אשר אמתך, אמתו של בורא עליהם, ומורחה עליהם, ואבית תהילה, אבל בורא עולם, אבל אתה רוצה לא את המורה של המלאכים, אתה רוצה את התהילה של מי? ואבית תהילה, אתה מתאבה לתהילה ממי? מזיו שונה, לא ממלאכים. מזוהר כבה. אנחנו אנשים, אנחנו אומרים, בלי זוהר, זוהר כבה, קבועים אנחנו. מחסרי שכל, מחורשי רשע. מה זה בני אדם? מה זה בני אדם? אבל בורא עולם רוצה את זה, הוא לא צריך את המלאכים. נכון, אימתו עליהם, אבל ואבית התהילה מזיו שונה, מזוהר כבה, מחסרי שכל, מחורשי רשע, והיא תהילתך. התהילה הגדולה של בורא עולם זה לא ממלאך שרואה את השכינה וצועה וירא ממנה, זה לא תהילה, מה הוא רואה, הוא רואה ומפחד. אבל אנחנו שמסתובבים בעולם ולא רואים, מה אנחנו רואים? רואים כלום, רואים חושך, חושך יחסי הארץ. אנחנו רואים עושה רשעה צלחו, זה מה שאנחנו רואים. וכנגד כל הרשע הזה עומד יהודי בכוחות אחרונים ואומר, אני לא מתפעל משום דבר שאני רואה, הכל לבל לבלים, הבל ורעות רוח. יש בורא לעולם, יש בורא לעולם, הוא צועק, יש בורא לעולם. אומר בורא עולם, את זה אני רוצה, את זה אני רוצה. כי זה גילוי. אדם נגד כל הכוחות מגלה בתוך החושר, הוא מדליק נר. הוא עושה אור. המלאכים נמצאים בעולם שהוא כולו אורות. הם מאירים עוד נרות. שרגע בתיארה מה היה אני, מה... להדליק נרות חנוכה בבוקר זה שום דבר. כי לא רואים את הנרות, יש אור. נרות זה בלילה. אנחנו בלילה. את זה בורא עולם רוצה. כשאנחנו עומדים בתפילה, אדם חושב לעצמו, לא כיוונתי כלום בתפילה, באתי, נפלתי לתוך התפילה, הייתי כולי הפוך. שחרית, אנחנו אחרי השינה בטראומה. מנחה, אנחנו באמצע היום, בולבלים. מה הריב? כבר מפורקים, אין כוח, רק לגמור ללכת הביתה. לא עשיתי כלום. עשית המון. וואה, מה שעשית. הלכת להפגנה. הלכת להפגנה, ספרו ראשים שם.
100,000, 200,000, מיליון, ספרו ראשים, היית. החזקת את השלט הנכון. לא, אולי לא הסתכלת מה כתוב בשלט, אבל החזקת את השלט הנכון, אתה היית בהפגנה, אתה עשית את מה שצריך לעשות. בשביל זה בורא עולם בראת העולם. יכולת לעשות את זה יותר טוב, זה נכון. בסדר. כל המוסיף מוסיפים לו. אבל כוח אדיר יש בזה. יציאת מצרים לזה הולכת. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא לכבודו. לשם יציאת מצרים. אנחנו אומרים את זה בתפילה כל יום. ממצרים גאלתנו השם אלוקינו. מי הוציא אותנו ממצרים? אנחנו. לא, השם אלוקינו. ומבית עבדים פדידנו. משה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, תגיד להם, אל תעשו שום דבר. השם ילחם לכם, אתם תחרישו. תעשו טובה, אל תעשו כלום. אל תעזרו. עם ישראל נתבקש לא לעשות שום דבר. בקשה אחת, ביקשו מהם, דבר נא באוזניה, וישאלו איש מעת ראו ואישה מעת ראותה, לכס וכלי זהב. לכו תעשו קופה. זה מה שביקשו מהם. אבל להתאמץ, לצאת, שום דבר, אל תעשה שום דבר. הכל בורא עולם. אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא השליח. הקדוש ברוך הוא בעצמו עושה הכל. הכל. ממצרים גאלתנו השם אלוקינו. מבית עבדים פדיתנו. כל בחורי מרקת. ובחורך גאלת. ים סוף בקעת. זידים טיבעת. וכולי וכולי. על זאת שבחו אהובים ורוממו כל. ונתנו ידידים זמירות, שירות ותשבחות. ברכות והודעות. הודו. למלך כל חי וקיים. הם הודו. יש מלך לעולם. פרעו אמר אני המלך. ויציאת מצרים בורא עולם בא ואמר אני המלך. הוא ייפס אותו, איבד אותו. וזה כולם ראו. זה כולם ראו. תהילות לכל עליון. משה ובני ישראל לך ענו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם, מי כמוך באלים השם? עם ישראל עמדו שם ואז בעצם מה הם ראו? פרעה אמר, לי יורי ואני עשיתיני, אני מלך מלכי המלכים, אני שולט על הכל. כל מצרים הייתה בית עבודה זרה אחת גדול. שלטו בטבע הפיזי והמטאפיזי. הם שלטו בהכל. אבל ביציאת מצרים ראו מי כמוך באלים השם, מי כמוך נדר בקודש. נורא תהילות, ספה לי. מלכותך ראו בניך, ראו את מלכות בורא עולם, שם בורא עולם התגלה. זה היה מעמד כמו אצל המלאכים, ומורחה עליהם. ראו, אי אפשר היה להתווכח, ביציאת מצרים בורא עולם בא וגילה את עצמו, הראה. מה שלנו לא כך מראה, לנו אנחנו עם טבע. עוד רגע נדבר על זה. אבל במצרים בורא עולם יצא וגילה את עצמו. עכשיו אין פה ויכוחים, זה כולם רואים. כולם רואים. אי זה. אי אפשר להתווכח. פרעה, השם הצדיק. כן, החרטומים באים ואומרים, אצבע אלוקיני. אין, אי אפשר להתווכח. כולם ראו. שירה חדשה שיבחו גאולים לשמך על שפת הים. יחד כולם הודו והמליכו ואמרו. הם הודו בעובדה. יש מלך מלכי, המלכים הקדוש ברוך הוא. והמליכו. הם אמרו, יש מלך לעולם. והמליכו ואמרו, השם ימלוך לעולם ועד. יציאת מצרים הייתה בליל תתוו. אז בעצם כבר היו גאולים. פרעה בא ואמר, יאללה, הביתה, לכו, לאן שאתם רוצים, רק תשחררו אותנו. משה רבינו אמר לו, תשמע, אנחנו לא גנבים, יוצאים באמצע הלילה, נצא מחר בבוקר. אבל בעצם כבר בלילה הם כבר היו גאולים. אבל הגאולה לא הסתיימה, כי כל זמן שהמצרים עדיין חיים וקיימים, הם יכולים לרדוף ולהחזיר את עם ישראל, כמו שבאמת קרה. המצרים יצאו לרדוף אחרי עם ישראל. איפה בעצם יציאת מצרים מסתיימת? שביעי של פסח. וזה חג אחד שלם. בשביעי של פסח בקריאת ים סוף. וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים. באותו רגע שכולם מתו, זהו, אין אויב. מצרים פסה, נגמר הסיפור. יציאת מצרים מתחילה בליל תדווה, ומסתיימת מתי? בשביעי של פסח. ואז... כן, כשהאויב ניגף, סופי, טוטל, השם ימלוך לעולם, ואת זה שירת הים, שם מגיעים, שם זה התגלה, אין עוררין, אין ויכוח, אלה מואב יוחזה מורד, כולם, כל העולם משתגע, זהו. אנשים ישבו, עשה לו קוסטי, כן, לא משנה איפה בעולם, פתאום הקוסטי נכנסה לו לשתיים. תסתכלו, מה זה? קריאת ים סוף הייתה בכל מימות שבעולם, כולם ידעו מזה. עם ישראל עובר פה, עברו בים ביבשה. השם ימלוך לעולם ועד. שם זה הגיע גילוי עולמי. כולם קלטו. יש בורא לעולם. פעם אחת בורא עולם בא והראה ללא עוררין. הראה את עצמו. זה התכלית של יציאת מצרים. זה גם התכלית של קריאת של מתן תורה. מיציאת מצרים כל זה לאן הולך? בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. בשביל מה קיבלנו תורה? אז אמרנו מקודם,
כל המצוות, אומר הרמב"ן, כוונת כל המצוות, כל התורה שקיבלנו. זה, אם יש מלך, זה אומר שיש לו חוקים. זה ספר החוקים. מי שהולך עם החוקים האלה, מודה שיש מלך. מי שמצפצף על החוקים, כופר במלכותו של בורא עולם. אי אפשר להגיד, אני מאמין, אבל לא מקיים מצוות. אם אתה מאמין שיש אלוקים, אז אתה צריך לקיים מה שהוא אומר. אתה לא יכול לשחק. כן, כן, לא, לא. אנחנו אומרים את זה באהבת עולם אהבתנו בבוקר. וקרבתנו לשמך הגדול סלע באמת. להודות לך וליחדך באהבה. כוונת כל המצוות שנאמין שיש אלוקים. כן, וכולם צריכים להודות שהוא בראנו. וקרבתנו מלכנו לשמך הגדול. קרבת אותנו, נתת לנו את התורה, זה ברכת אהבת עולם. למה? להודות לך, כדי שנודה לך, וליחדך באהבה. זה שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה צועקים? מה זה שמע ישראל? זה השם ימלוך לעולם ועד. קבלו עליכם עם ישראל. יש אלוקים אחד, הוא שולט בעולם. זה קבלת עול מלכות שמיים, שמע ישראל. אז וקרבתנו מלכנו למה? להודות לך, להודות לך, להודות בעובדה שאתה המלך, וליחדך באהבה. זה קריאת שמע. עכשיו אני אגיד לכם עוד דבר. אתם יודעים, יש מצוות שזה נקרא שש מצוות תמידיות. שבו אדם מצווה בכל רגע וכל שנייה לחשוב על זה. וזה... זה הולך על הסדר של כמו תחילת עשרת הדיברות וקריאת שמע. זה קל לך לזכור את זה. המצווה הראשונה זה להאמין. להאמין שיש אלוקים, להאמין שיש אלוק אחד בעולם. מאיפה יודעים את זה? אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך, זה הדיבר הראשון. עשרת הדיברות, הדיבר הראשון, זה מה הוא אומר לנו? אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. זה הדיבר הראשון, להאמין שיש אלוקים. יש עוד דבר שצריכים לחשוב עליו כל היום. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אל תחשוב שיש עוד משהו חוץ מזה. ג'ו ביידן, הוא שום דבר, רק אלוקים. ביבי, גם הוא לא, כל הכבוד. רמי גרינברג, ראש העיר, לא יודע מי. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, רק הוא. אנוכי השם לא יהיה. כל הזמן. אתם תראו שאנחנו כל הזמן אנחנו מפחדים מזה, ומה הוא יגיד, ומה הוא יעשה. חבר'ה, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, תעזבו, הכל שטויות. יש רק בורא עולם, שנאמין ושלא נאמין בשטויות. שתי מצוות. כל מה צריכים לחשוב על זה. ליחדו. יש עניין להגיד, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. להודות לך וליחדך באהבה. שנאמר, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אחר כך, ואהבת את השם אלוקיך, זה עוד מצווה. צריכים לאהוב את בורא עולם כל הזמן. לחשוב על זה. להיראה אותו. עוד מצווה. והמצווה השישית זה לא ללכת לדברים שאסור ללכת, ולא תטור אחרי לבבכם. שש מצוות. עכשיו בואו נדמיין לעצמנו, כן, איך זה, בואו נעשה את זה רגע פרקטי. אני עכשיו הולך ברחוב, אני חושב בראש, אני מאמין שיש אלוקים. אני מאמין שחוץ מאלוקים אין שום דבר אחר. מה עוד אני צריך להאמין? אני צריך לאחד את השם, וגם לאהוב אותו, וגם לראה אותו. אם אני נוהג ואני חושב ככה, אני עושה תאונה בטוח. אני לא מרוכז. שיש דברים ברוס. מה שייך? בכלל, אני לא מבין. ליחדו שנאמר שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. שמע ישראל זה בשוכבך ובקומך, פעמיים ביום צריך לבוא להגיד. מה שאנחנו אומרים בקריאת שמע על המיטה, זה כתוב הפוסקים, לכן גם לא אומרים ברכות קריאת שמע שם, גם לא אומרים את כל הקריאת שמע עד הסוף, כי זה רק שמירה מהמזיקים, זה גם לא חייבים לכוון שם. רק פעמיים ביום אומרים קריאת שמע. אז מה אומר לי פה, צריך כל היום ליחדו, שמה שנאמר שמע ישראל, השם אלוקינו, כל היום או רק פעמיים ביום? לא ברור, מה זה הדבר הזה? אני פעם אמרתי לכם את זה, אני חושב. שש מצוות תמידיות, זה תמיד כל הזמן? למשל, בשירותים זה גם? אסור לחשוב בדברי תורה בשירותים. שירותים זה לא לכאורה. אז אני שוגד, כן, שירותים לא, באמבטיה לא. אז זה לא תמידי, אז זה לא כל הזמן. רק שאפשר. לא כל הזמן אפשר.
אבל בוא נתקוף את זה אחרת. רגע, רגע. אתה אומר לי, המצווה הראשונה זה להאמין שיש אלוקים. זה המצווה, כל הזמן להאמין שיש אלוקים, טוב? עכשיו אני נכנס לשירותים, זה דברי תורה, אסור לחשוב על זה. אז בשירותים אני כופר? לא, אין אלוקים. אני יוצא מהשירותים, יש אלוקים, בשירותים אסור לחשוב שיש אלוקים. אז בשירותים אני אמור לחשוב שאין אלוקים. אתה אומר לא. צריך לחשוב שיש אלוקים בשירותים. ואהב, כן, יש מצווה לאהוב כל יהודי. ואהבת לרעך כמוך. זה מצווה שכולם אוהבים אותה. לא מקיימים אותה, אבל אוהבים אותה. זה מצווה טובה כזו, נחמדה, יפה, קל, קשה מאוד. אדם נמצא בשירותים, הוא צריך לאהוב מישהו, אדם במקווה. במקווה אסור לדבר שם דברי תורה. מישהו מבקש ממנו, סליחה, ישר שם פה. אז הוא אומר, ואהבת לרעך כמוך, אסור לדבר על זה, אסור לחשוב על זה בשירותים, לא, פה אני לא אוהב יהודים. פה אני לא אוהב אף אחד. לא, כזה לא נותך שם פה, לא סבון, לא שום דבר. לך, זוז. ודאי שלא. יש מצווה לאהוב כל יהודי, גם במקום שאסור לחשוב על המצווה. אז רגע, אז אני לא מבין, אז איך זה עובד בדיוק? אז זה ברור, כן, שלחשוב, ואהבת לרעך כמוך, לחזור על הפסוק הזה, יש מקומות שאסור להערב בדברי תורה, אסור. אבל את המסר זה כל הזמן, תאהב כל אחד. להאמין שיש אלוקים, אז בשירותים אתה לא חושב על האנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, הדיבר הראשון. לא חושבים בעשרת הדיברות בשירותים. אבל בתוך השירותים, מה אתה חושב, שאין אלוקים? יש אלוקים. יש אלוקים. להאמין שיש אלוקים זה כל הזמן. לאהוב אותו? מה, בשירותים לא צריך לאהוב את אלוקים? אתה לא צריך, לא, אל תחשוב עכשיו, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, אל תחשוב עכשיו פסוקים, זה שירותים פה, מקום התינוף, אסור לחשוב על דברי תורה. אבל אדם, כל מקום שהוא הולך, בכל דרכיך דאהו, והוא ישר אוחותיך, אתה כל הזמן, אתה חי לו, אתה אדם נעלה. בכוונת כל המצוות, והרי כל המצוות הרי הם תופסו אותנו כל הזמן. גם בן אדם שהוא נמצא בשירותים, ומה זה בא לו עכשיו לחשוב בדברי תורה, על איזה שיעור טוב שהוא שמע? הוא אומר לו, אסור פה לחשוב על זה. הוא חושב על משהו אחר בכוח. הוא צועק בשירותים, יש אלוקים. הוא צועק בשקט, אף אחד לא שומע. אבל הוא עושה. למה אתה לא חושב על השיעור? כי אסור. מי אמר שאסור? כי יש בורא עולם שאומר שאסור, יש הלכות בשירותים. יש הלכות איך מתנהגים גם בשירותים, איך מתנהגים גם כן במקלחת. יש הלכות. כשאתה מקיים בכל מקום, אתה צועק. אני כל הזמן מודע לזה שיש בורא לעולם. אני מודה בעובדה הזו. יש בורא, אני חי את זה. ואז פתאום המצוות זה לא כזה עול קשה, אלא זה רצף הזדמנויות שלא חוזרות. אתה יכול לאכול ולהיות כל כולך אלוקי, או לאכול ולהיות חתיכת בהמה. אותו אוכל לאכול, לא אוכל אחר, לא כשר ולא כשר. כשר, מעודר הכל, אבל להיות בהמה. הוא באוכל, כל העולם מת. הוא עכשיו רק באוכל, לא מכיר שום דבר. אומרים לו דבר תורה, אומר, תעשה טובה, עכשיו אוכלים, דבר אחר כך. שיעור אחר כך. אבל יש בן אדם שהוא יושב ואוכל, אומר, אני אוכל, וואי, איזה אוכל, בורא עולם, משתבח כמו שבורא עולם, איזה אוכל, לביא בעולם, איזה עברים יפים. אזן את העולם כולו, בטובו, בחן, כולו אוכל יפה, טעים, מריח טוב. הוא אוכל והוא מודה לאלוקיו שבראו, הוא רואה אלוקים בכל דבר. זה אדם נעלה, זה אדם נעלה. עכשיו בואו נחזור אלינו. כוונת כל המצוות זה שאדם יודה לאלוקיו שבראו. להודות בדבר הזה, יש בורא לעולם, כל מה שברא, הקדוש ברוך הוא בעולמו לא בראו אלא לכבודו. אנוכי השם אלוקיך, תהיה מודע לזה כל הזמן, אנוכי השם אלוקיך, שרוציתיך מארץ מצרים. רוציתיך מארץ מצרים זה בעצם זכירת יציאת מצרים. מה קרה ביציאת מצרים? ביציאת מצרים בורא עולם הראה את עצמו, לא אנחנו גילינו אותו, הוא פשוט הראה את עצמו, הוא התגלה לעין כל, הוא הראה, יש, אני פה, אי אפשר היה להתעלם מזה. כל העולם הודו בזה. השם ימלוך לעולם ועד. כולם צעקו את זה. אי אפשר להכחיש. יש בורא לעולם. בליל הסדר, ניגש אליי לפני, כמה ימים לפני ליל הסדר, איזה אברך צעיר, והוא, אני בדיוק הלכתי לשטוף את האוטו בדיוק, אז ישבתי, עד שגמרו לשטוף את האוטו, הייתי בבית כנסת, אז הוא ניגש אליי. והוא אומר לי, אני רוצה לדבר איתך. מה אתה מדבר?
יש לי שאלה, אתה לא שואל, אתה יכול תמיד, לא יודע אם יש לי תשובה, אבל תשאל. ואז הוא אומר לי שהוא דיבר עם חמיב. הוא אמר לו, תשמע, כל אל הסדר באים ואומרים את כל הניסים. כל הניסים, מספרים. הצפרדיה, נתנו מכות לצפרדיה, יצרו צפרדיים. הוא אומר לי, די. הוא אומר לי כבר, איבד את הטעם. כשיש ילדים קטנים בבית, והם חוזרים מהגן ומספרים, אנחנו לא מתפעלים מהסיפור של היציאת מצרים, אנחנו מתפעלים מהתינוקים שמדברים. וואי, איזה יופי, איך הוא יודע לספר יפה. אבל עם השנים, עוד פעם לחזור על זה, עוד פעם לחזור על זה, עוד פעם לחזור על זה, לאן כל זה הולך? זה נמאס כבר, את הסיפור כולם מכירים. ואנחנו רואים בהגדה של פסח, אפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, מצווה עלינו לספר, לספר, דבר, דבר על זה, תחזור על זה. אומר לי, למה? אומר לי, בוא, אומר לי, זה חפירה? אומר לי, כבר אין כוח לזה. מה זה הדבר הזה? מה רוצים מאיתנו? אני אז בדיוק הכנתי את השיעור הזה. אמרתי לו, אתה עושה את הדבר הנכון, אמרתי לו, אתה לא מגיע אבל למסקנה, לנקודה אתה לא מגיע. מה זה הסיפור של יציאת מצרים? בהגדה של פסח עצמה, התנא מתייחס לזה. אנחנו מביאים מעשה ברבי אליעזר ורבי יהושע ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא ורבי טרפון שהיו מסובים בבני ברק. היו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה. עד שהגיעו תלמידי, אמרו להם, רבותינו, הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. יש כאלה שאומרים, הגיע הזמן קריאת שמע, אבל בסדר, עכשיו הוא עושה מצווה אחרת. מספרים ביציאת מצרים, אז הגיע אז קריאת שמע. אפשר לספר הלאה. הם באו להגיד להם, רבותינו, עוד מעט עובר זמן קריאת שמע ששחרית. באו אליהם שעה שלישית. היה כבר 9 בבוקר, אמרו להם, רבותינו, עוד מעט כבר אי אפשר לקרוא קריאת שמע, צריכים להתפלל כבר. זה לא היה בעלות השחר, זה היה עוד יותר מאוחר. זה ברור שהם ידעו את כל הסיפור. ושם עד שדרשה בן זומה, כן, רבי אלעזר בן עזריה אמר, למען תזכור את יציאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. יש דרשה של בן זומה. קריאת שמע צריכים לזכור בוקר וערב. בוקר, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות. אז יש מצווה לזכור את יציאת מצרים. להזכיר, לזכור, תזכורת. כמו שאנחנו שמנו תזכורת. יציאת מצרים. בוקר, ערב, בוקר, ערב. כנגד 4 בנים דיברה התורה. זה הקטע אחר כך. וכנגד 4 בנים דיברה התורה, חכם, טעם, יש לנו רשע, והאחרון זה שאינו יודע לשאול. אינו יודע לשאול, עד פתח לו, שנאמר, והגדת לבנך ביום ההוא. יכול בראש חודש, ביום ההוא, אולי כבר מראש חודש ניסן צריכים כבר לספר סיבות, לא, לא להגזים. שעה שמצא אמרו מונחים לפניך, בלילה. אז בעל הגדה אומר, יש לנו 2 מצוות, יש לזכור את יציאת מצרים, תזכורות, זה בוקר ערב, בוקר ערב. אבל יש והגדת לבנך, יש לדבר. מה יש לדבר? קריאים את הסיפור פעם אחת, זוכרים. הרי לא שכחנו. בתורה כתוב, ליל שימורים הוא להשם, להוציאה מארץ מצרים. הוא הלילה הזה להשם שימורים לכל בני ישראל לדורותם. יש פה כפלות בפסוק, מה כתוב כאן? ליל שימורים הוא להשם, להוציאה מארץ מצרים. הוא הלילה הזה להשם שימורים לכל בני ישראל לדורותם. אז הרמב"ן על המקום אומר, ליל שימורים הוא להשם, מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא שומר ומצפה, חיכה, שהקדוש ברוך הוא מצפה לעת שיהיו ראויים להוציאה משם. בורא אולי משאב, חיכה, חיכה, ספר את הדקות השניות, מתי עם ישראל יהיה ראוי לצאת? הוא שמר את הלילה הזה, חיכה. והאביב שמר את הדבר, חיכה לזה, חיכה לראות מתי זה יהיה. להוציאה ממצרים הוא להשם, כלומר, אומר הרמב"ן, שימורים לכל בני ישראל לדורותם, שישמרו אותו לעבוד בו לפניו באכילת הפסח וזכירת הניסים, ולתת הלל והודעה לשמו. זכירת הניסים זה לא המטרה. זכירת הניסים זה האמצעי להגיע להודות ולהלל. ליל הסדר, המטרה שלו זה לא לספר על הצפרדיים המכות, לא זה העניין. העניין הוא מזה להגיע להודות ולהלל. אומר הרמב"ן. ומן הניסים הגדולים, למה יש ניסים גדולים? ומן הניסים הגדולים, אומר הרמב"ן, המפורסמים, כמו יציאת מצרים, אדם מודה בניסים הנסתרים, שהם יסוד כל התורה כולה,
שאין לאדם חלק בתורת משה רבינו, עד שנאמין בכל דברינו ומקרינו שכולם ניסים ואין בהם טבע ומנהגו של עולם. אנחנו חיים את הטבע. הנה, לי יש פה כוס מים, מישהו הביא לי אותה. אז למה יש לי מים? כי מישהו הביא לי את זה. אני שותה. ככה גוי חושב. כשלקחתי את הכוס מים, מה אמרתי? ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אבל לא הוא הביא לי את זה, היה כאן מישהו שהביא לי את זה. שקר, אני משקר. לא, למה, מי הביא את זה שהביא את זה? הוא הביא את עצמו? לא, ההורים שלו הולידו אותו, והם חינכו אותו להיות אדם טוב. נו, ואת ההורים שלו מי הביא? ההורים שלהם, נו, ואותה מי הביא? בסוף, בסוף, בסוף אתה מגיע, הכל זה בורא עולם. זה שהכל נהיה בדברו, זה לא שקר. זו האמת. אנחנו חיים טבע. בטבע אנחנו סיבה ותוצאה, זה בגלל זה וזה בגלל זה. אנחנו שוכחים שיש מישהו שמנהל בורא ואתה מחיה את כולם. אז הקדוש ברוך הוא פעם אחת מזיז את הטבע, את החוקיות הרגילה הצידה, ומראה לנו, אני מנהל את הכל. אני מחיה את הכל. פתאום צפרדעים פועלים אחרת, פתאום הנהרות, היאור, פתאום ממים נהיה לדם. כשהיאור נהיה ממים לדם, זה אומר שמשהו היה מים עד עכשיו, זה גם בורא עולם עשה אותו מים. הוא עשה את זה למים, ועכשיו הוא החליט שזה יהיה דם, ועכשיו הוא החליט שזה יחזור להיות מים. זה הסדרת חינוך שפרעו מקבל. פרעו מקבל סדרת חינוך שאומרת לו, בורא עולם לא רק שהוא ברא את העולם, אלא הוא ממשיך עדיין פה לנהל אותו כל רגע וכל שנייה, הוא מנהל את זה, והוא קובע, זה יהיה מים, זה יהיה מים. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. לא נראה, מה זה היה המים? מה את רוצה שזה יהיה קרש פתאום? מים, היה מים, נשאר מים. לא, זה שזה היה מים, זה לא סיבה שגם עכשיו זה יהיה מים. יש כאן מישהו שעושה את זה מים, מים, כל רגע בורא את זה מחדש. מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. פעם אחת בורא עולם בא והראה שזה ככה. איך? כשהוא הפך את המים ללא מים. אז אתה רואה שמה שזה היה מים, זה לא כי זה... לא, יש מישהו שקובע שזה יהיה מים. ברצותו כך וברצותו כך. הניסים הגדולים המפורסמים, אומר הרמב"ן, הם מגלים שאין טבע. מה שלנו נראה כטבע, זה ככה עולם. מה זה עולם? עולם זה בורא עולם. הוא בורא את זה כל רגע מחדש. זה רק מגלה את זה. מי שלא קולט שכל רגע, כל דבר זה בורא עולם, אומר הרמב"ן שאין לו חלק בתורת משה רבינו. יכול להיות עם זקן, אני פה עד לזימבבואה, זה לא יעזור לו. הוא יקיים את כל המצוות עם כל ההידורים. מצא שמורה קשה דיקט. זה לא יעזור לו. אם הוא לא מאמין שבכל מקרה, עד שנאמין, בכל דברינו ומקרינו, שכולם ניסים, אין בהם טבע ומנהגו של עולם. הכל בורא עולם. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו לא ברא אלא לכבודו לגלות שיש בורא. אם אתה לרגע אחד שוכח שיש בורא, זה מצווה תמידית. כל הזמן הכל אלוקים. אל תסמוך על שום דבר אחר. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אבל רגע, אבל אני עכשיו באמצע הכביש, יש פה כביש, יש רמזור. זה נכון, יש כביש רמזור, אבל יש בורא עולם שבורא אותם כל רגע. הכל זה הוא, הכל זה הוא. לא לברוח מזה לאף רגע. אדם, הניסים הגלויים, יציאת מצרים, היא באה לגלות שהטבע הוא לא טבע, הוא נס לא פחות מיציאת מצרים. זה טבע. בורא עולם ברא את זה, שזה פשוט נס שהוא כל הזמן. אז יש ניסים שהם אירועים יוצאי דופן, ויש ניסים שהם קבועים. ועל ניסיך שבכל יום עמנו, ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת, זה הכל. אז יציאת מצרים, מה היא מגלה? להודות שיש בורא לעולם, זה הכל. להודות שיש בורא לעולם. אז פעם בשנה, אמרתי לאותו אברך, אנחנו מדברים על הניסים, אבל כל הדיבור זכירת קורבן הפסח, זכירת הניסים, כמו שאומר הרמב"ן, זה לא המטרה, זה האמצעי. אתה מדבר על כל הניסים, זה אמור, וואו, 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 זה אומר להתעורר לזה שבעצם אין טבע, הכל זה בורא עולם, לשם צריך להגיע, להודות ולהלל. לשם הלל הסדר מתכנס, סיפור יציאת מצרים, הסוף זה ההלל. ההלל זה הסוף. תמיד המנה העיקרית היא מגיעה בסוף. את הסטייקים לא מבינים מה המנה הפתיחה. הסטייקים זה בסוף. בהתחלה אוכלים קשקושים, יפתח את התיאבון, בסוף מגיעה המנה העיקרית. המנה העיקרית זה ההלל. ההלל. שם צריך להגיע. הסיפור משמש את זה. כשאתה מחפש את התכלית בסיפור, אתה אומר, די, אני כבר מכיר את הסיפור, מה עוד פעם לחזור עליו? זה נכון, את הסיפור אתה מכיר, אבל שכחת כבר להתפעל מהסיפור. אז בואו תספר אותו עוד הפעם. אפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, מצווה עלינו לספר. דבר על זה ותתלהב מזה. ת,
תקלוט המסר, אז מה זה אומר? יש בורא לעולם, ואז אתה להודות, ממילא אתה מהלל. זה פעם בשנה. זה פעם בשנה. כי לשם כל יציאת מצרים היא להשם ימלוך לעולם ואל, לשם זה הולך להגיע. אז צריכים לחזור על זה כל שנה מחדש. לילה שלם מדברים על זה. אחרי זה כל יום פעמיים ביום תזכורות. אתה עושה לך תזכורת בפלאפון, בוקר וערב. אנוכי השם הקשה רוצתיך מארץ מצרים. תזכר, יצאנו ממצרים. אם עבדת נכון בליל הסדר, אז התפעלת והיה לך אורות. אז כל יום כשתלחץ על הכפתור, זה אמור לעורר בך את הריגוש. עכשיו כשאתה קורא בקריאת שמע, בסוף שמע את הוצאתיך מארץ מצרים, אתה עכשיו לא יכול לספר בעשרת המכות. לא שייך. לא ייתנו לך זה, אין זמן לזה. אבל אם עבדת נכון בליל הסדר, לילה שלם, אחר כך שבעה ימים, כל הפסח, חג שלם, אתה עסוק בלהודות ולהלל, אז כל יום בשתי תזכורות, זה מעורר את זה בך. אתה מעורר את זה בך בוקר וערב, יש סיכוי שאתה כל היום תחיה עם אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. זה המצווה התמידית. וזה מצוות שהן לא סותרות, הן לא באות במקום. ליל הסדר, בוא נדבר על זה, בוא נפתח את זה בחדש, בוא נתרגש. מה היה שם? כן? כולנו מכירים את הסיפורים שהיינו קטנים ומה היה בדיוק, לא שכחנו. אבל כשיושבים עם ההורים וחוזרים על הסיפור, ואתה זוכר שהיה, ואתה זוכר את הזה, ואז כולם, כן, וזה. הסיפור, מה עוזר? להתרגשות. זה לילה שלם. זה לילה שלם. חוויה, להודות ולהלל. אחר כך, לך עם זה שנה שלמה. פעמיים ביום תזכורת. תזכורת למה שדיברת אז, זוכר? ואז יש סיכוי שאתה אחר כך גמרת, לסגרת את הסידור, אתה יוצא לעבודה, לא משנה אם אתה הולך, אתה כל הזמן חושב. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. כל שוטר הכי רב פקד, זה פחות מפרעה, עברנו את פרעה, נעבור גם את זה. פשוט מאוד, הכל מאוד פשוט, זה החיים, אתה חי את זה, אתה חי את זה, אתה חי. כל התפילה היא מדברת על זה. יש לנו קריאת שמע, מצוות עשה דאורייתא. זה שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. פה אנחנו ממליכים את בורא עולם על עצמנו, זו קבלת עול מלכות שמיים. וקרבתנו מלכינו לשמך הגדול, להודות לך וליחדך באהבה. אנחנו מודים בזה שיש בורא עולם ומייחדים את שמך. אז אומרים, שמע ישראל. זה לא סוף פסוק. מי שאומר שמע ישראל כל יום כמו שצריך, יש סיכוי שהוא כל היום יחיה כאילו שמע ישראל. זה מצווה תמידית, שמע ישראל ליחדו זה כל היום. להגיד את זה, זה פעם ביום. אבל לחיות את זה, זה כל היום, גם באמבטיה. יש הלכות, איך מתקלחים, איך מתלבשים, איך ישנים, יש הלכות על הכל. ליחדו, שמע ישראל, אתה חי את זה. אתה לא חושב את זה בצורה מודעת. היינו חושבים את זה בצורה מודעת, היינו נתקלים בעמודים. זה לא שייך. אבל אתה חי את זה. מי שראה אנשים גדולים רואים את זה. מוראו של בורא עולם עליהם, על פניהם, רואים את זה. הוא עכשיו לומד, אבל אתה רואה שאדם ירא שמיים. אדם מורה מעם, זה לא אדם רגיל. עשו בשטויות. הוא גדול על החיים. מעל. זה המצוות, ככה זה עוטף אותנו. זה עוטף. המצוות כל הזמן, כן? רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפי כך ירבה להם תורה המצוות. הרי באת לפה כדי לגלות שיש אלוקים. אין סיבה אחרת, רק זה. אז רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל שלך תזכורות. איך עושים את זה, איך עושים את זה, איך מתלבשים, איך הולכים, איך יושנים, איך... הזכירו לך, זה לזכות את ישראל, כוונת כל המצוות כולם. זה גם הרמב"ן. זה אגב, זה אותו רמב"ן שעכשיו קראתי לכם של ה... שקראת שלו, איך אומרים, אין לאדם חלק בתורת משה עד שנודה שהם, בכל מקרנו, מעשינו, אין בהם טבע ומנהגו של עולם. זה אותו הרמב"ן שקראתי לכם מקודם, זה אותו הרמב"ן. וכוונת כל המצוות, זה אותו קטע. כוונת כל המצוות שנאמין באלוקנו ונודה אליו שהוא בראנו. שזה תופס אותך. זה מה שעושים כל היום. אז התפילה היא קריאת שמע. קריאת שמע זה המצוות עשה דאורייתא. עליה עטפו אותה במה? פסוקי דזמרה. זה כזה פרקי שירה כאלה. מדברים שם על בורא עולם, על אלוקה, על אלוקה, על אלוקה. לשים לב. אחר כך מגיעים לקריאת, לקשירת הים. השם ימלוך לעולם ועד. השתבח שמך לנו על כנו. כשאנחנו משבחים את בורא עולם. בשבת שכן חובת כל היצורים לפניך. מה? להודות. להודות על הדבר, ממילא גם אומרים תודה. אחרי זה עוברים לקריאת שמע, לקריאת שמע עוטפים אותה. כן, המחדש בטוב ובכל יום תמיד, הכל זה אתה בורא עולם. יוצר המאורות,
אהבת עולם אהבתנו השם אלוקינו, מה נתת לנו את התורה, למה? וקרבתנו מלכנו לשמך גדול, להודות לך וליחדך באהבה, שמע ישראל. אחרי שמע ישראל, יציאת מצרים, באמת ואמונה, או בלילה, או בויציב, כן? על הראשונים ועל האחרונים, עשרת אבותינו. מסבירים שמה על קריאת ים סוף, על יציאת מצרים וקריאת ים סוף, על זה מדברים, מדברים על זה. גמרת את כל זה, אתה חי כבר, שאם לא כל עולם עד, שאם לא כל עולם עד, נו, עכשיו אתה יכול להתפלל, בוא, תעמוד, בוא דבר עם המלך. עד עכשיו דיברת עם עצמך, דיברת עם עצמך, אז אתה שיעור לעצמך, אני מקבל על עצמי עול מלכות שמיים. עכשיו בוא, בוא, עכשיו אתה יכול לעמוד, דבר עם בורא עולם. זה תפילת 18, עומד לפני המלך, או זה כבר עכשיו שלב חדש. כל העומד לפני המלך, ואתה מבקש את זה ואת זה ואת זה ואת זה, כמו שאמרנו בהתחלה, בסוף הכל מתכנס למודים אנחנו לך. אנחנו מודים לך שאתה הוא השם אלוקינו ולוקב אותנו. צור חיינו, מגן אישנו, אתה הוא לדור ודור. ממילא נודה לך או נספר תילתך על חיינו המסורים בידיך, על כל מה שיש לי. עד עכשיו ביקשתי על כל מה שאין לי. עכשיו אני מבין שלא רק מה שאין לי זה בגללך, אלא גם כל מה שיש לי זה בגללך. אז תודה רבה בורא עולם. פה נפתח העולם. התפילה זה איזה פרויקט על גדול. עבודה של אמונה, אבל אמונה כמו שצריך. זה נכון שגם מי שלא מבין את כל השיעור שלנו היום, הוא עדיין בתוך המתכונת, הוא בהפגנה הנכונה, הוא בא לבית כנסת, פתח את הספר הנכון, בעמוד הנכון, הוא בהפגנה הנכונה, הוא עושה מה שצריך. לא לחינם. זה אור גדול. אבל מי שמבין גם מה שהוא עושה ועל מה הוא מדבר, רואה את היופי, זה שלמות אחת גדולה, כל התפילה הזאת. זה פרויקט, זה יציאת מצרים, זה עשינו את זה עכשיו, כן, לפני שבועיים. ליל הסדר, ישבנו ודיברנו על זה, ופתחנו את זה, והיינו אמורים להתרגש מזה. ומשם והלאה אנחנו נגדל וגדלים, בתקווה שכל רגע ורגע זה יהיה לנו איתנו, מצווה תמידית. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. הלוואי ונזכה.